הפודקאסט של עמרי כספי בחסות פורד, מנצח גם בחיים האמיתיים. כיף, רק יש לנו את זה. יוסי אחי, איזה כיף שבאת להתארח. אני מעריך את זה מאוד. בכיף, תודה. לא ראיתי אותך הרבה זמן, אני חושב, אולי פעם אחרונה אפילו שראיתי אותך. אני חושב שזה היה לפני שצילמנו, שהיה איזה משהו עם קלפים של כדורגל, משהו שעשו איזה משהו. בסופר גול, יכול להיות, ואיזה פעם אחת בקניון או משהו. בקניון, נכון, רמת אביב. הייתי עם אשתי. נכון. איזה כיף לראות אותך, איך אתה מרגיש אחרי כל... בסדר גמור, הכל מצוין, כן, ברוך השם. האמת שאתה יודע, אני בדיוק עכשיו פרשתי מהכדורסל, ומעניתי לדעת, כאילו, אתה יודע, את כל התהליך הזה של פרישה ויציאה לחיים האזרחיים, כמה באמת אחרי, אתה יודע, כבר כמה שנים עברו מאז שפרשת, אם אתה משחק, אתה מתגעגע למשחק. קודם כל אני משחק תמיד עם חברים, אז יצא לי פעם, פעמיים בשבוע כדורגל, אז אני... עשית הפסקה נגיד כאילו לתקופה מסוימת או ש... אולי רק בחודשים, שלושה, ארבעה חודשים הראשונים, כי הייתי מאוד עסוק, זה בהקשר לשאלה שלך על הפרישה. לא היה לי זמן לחשוב על הפרישה, כי ביום שפרשתי מוניתי למנהל מקצועי של בית ירושלים. נכון. אז לא היה לי זמן להתארגן, יכול להיות שאם הייתי כמה חודשים בבית, אז אולי, לא יודע. כן. איך הייתי מגיב וזה היה חסר הרבה יותר, כן. אבל נכנסתי ישר לתפקיד והתרכזתי בעבודה שלא עניין אותי, ממש לא עניין אותי שפרשתי, הרגשתי סיפוק עצום מהפרישה בביתר גם בדרך שנפרדו ממני, והרגשתי מוכן לצעד הבא, וזה עבר לי באמת טבעי, לא... יש לי הרבה חברים שחקני עבר שאומרים שיש הרבה מרמור וקשה ברור. בשנה הראשונה והכל, mm-hmm. אבל ברוך השם אני טוב לי ונהנה מכל רגע גם מיום אחרי הפרישה mm-hmm. ועד עכשיו. מדהים, אתה חושב שזה בגלל מה, שנכנסת ישר לתוך הספורט, נכנסת לתוך תפקיד, היה לך איזשהו לוז כזה? גם, אבל אני חושב גם בגלל הסיפוק העצום ש... אומנם אתה יודע מה זה בישראל, מגיל 30 קוראים לך לפרוש, החזקתי את מגיל 39. נכון. ולשחקן כדורגל, במיוחד שחקן התקפה 39 זה... מאוד, זה מבוגר. זה, כן, כן, אתה יודע, בישראל אני אומר לך באמת, בגיל 30 כבר צעקו שיפרוש, אבל בחול אתה רואה היום, זלטן כבר מגיע 40. זאת אומרת, צחק בארץ, אתה יודע, בארץ, עד גיל 23 אתה נחשב ילד, הם מסתכלים על החברה, ילד, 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 בניסים שם. כן, לא מבינים שאתה פספסת, כן, כמה שנים. כן, בגיל 30 יאללה, מבוגר, זה כן. כן, זה ככה, זו המחשבה, אני מאמין שהיום הם רואים שבאירופה יש הרבה שחקנים שמשחקים בגיל מבוגר, אבל הסיפוק הזה ש... באמת לא הקשבתי למה שאומרים, התרכזתי במה שאני אוהב, כן. ועד גיל 39 נהניתי מכל רגע, אז הרגשתי סיפוק עצום, ופרשתי כאילו ברוגע כזה, כן. ובכלל, והכניסה לתפקיד, אז לא היה זמן לחשוב על כלום. כן, תשמע, הרבה מדברים על זה, על זה ששחקנים פורשים, ואז, אתה יודע, נכנסים למרמור, כמו שאתה אומר, ודיכאונות. חפשים את עצמם. חפשים את עצמם, נכון. לא יודעים. איך מתכוננים את זה לפני זה? אז אתה נכנסת לעולם הספורט, אבל מה, התחלת בגיל יותר צעיר להתחיל לחשוב על השלב אחרי? לא, קודם כל, אתה יודע, התחלתי בגיל צעיר, כמובן לשחק, זה הדבר שהכי עניין אותי, ורציתי להיות הכי טוב שאפשר, אבל ידעתי שזה לא לנצח. זאת אומרת, אתה יודע, קריירה תמיד שהיינו מדברים, אמנם הייתי, התחלתי 22, יצאתי לחול. אתה אומר, בסדר, יש לי בראש, בגלל שגם הכניסו לך לפחות בארץ פה, 10 שנים שאני חייב לנצל את המקסימום, והקריירה נגמרת. אז ברוך השם המשכתי יותר, אבל תוך כדי תנועה הבנתי שצריך לעשות עוד דברים, וכמובן לדאוג לדברים מסביב, כדי להגיע ליום שאתה פורש, ולא צריך, ברוך השם, שיהיו דאגות אחרות. ברוך השם, אחי, כל הכבוד. האמת שזו מחשבה מאוד נכונה. אתה יודע, זה אחד הדברים שצריך לדבר עם הדור הצעיר, שלפעמים אנחנו רואים חבר'ה שלא מתכוננים ליום של אחרי, לא שמים שקל לבן ליום שחור. בדיוק, המון, אני מכיר הרבה, לא מעט כאלה, ואתה יודע, הם רגילים לרמה הזו של החיים של המבזבזים, ולא חוסכים, והכל טוב, כאילו חושבים שזה לנצח, ואז מגיע היום. שזה יכול להיות פציעה וכל אחד. הפציעה או מסיים קריירה, או אתה לא מגיע לרמות של שכר במשך השנים כמו שחשבת שתגיע. ואתה נמצא באיזשהו בור שקשה לחסות, אתה מבין, אז... מקווה מאוד שילמדו לקח. כן, האמת שלא נגעתי בכדור כבר עוד מעט כבר חצי שנה. לא נגעת בכלל? כלום. אבל לא יודע, יש לי כמו... וזה לא חסר, לא... לא, כאילו... מה שהיה לי קשה, זה שהגעתי למצב של פרישה, זה שהיה לי קשה להגיע, האם הוא נגיד ב-5, הייתי צריך להגיע 3, 3:15, שעה חימום, ואתה יודע, מתיחות וחימומים וזה וזה. הגוף, הפציעה. הגוף, הפציעות וזה, וכאילו זה כבר התיש אותי פיזית ומנטלית. כאילו אני הייתי... חייב להגיד, אני התבאסתי, אני רציתי שתמשיך עוד שנה, אבל... כן. לפחות עוד עונה, כי הייתה לי הרגשה, אני חולה כדורסל. כן, אני גם אוהב קונצור וגם כדורסל. מכבי תל אביב בשביל כדורסל, אני כל השנים מילדות, אז לא יודע, הרגשתי שהשנה יהיה משהו טוב, כאילו, ורציתי עוד עונה. זה היה לי מאוד קשה, אחי. זה כאילו, זה ישב לי בבטן הרבה זמן, כאילו, חצי שנה לפני הפרישה אמרתי כבר לשיט, שמי קשה ללכת לאימון, כאילו, לשים את הנעליים, להתחמם, ועוד פעם, ואימונים וטיסות, ולתוך הכל, זה היה לי קשה, אחי. גם מנטלית,
אתה יודע, אתה עובר הרבה, ואתה... קריאה שספורטאי זה מטורף, זה קשה. אדירה. זה כל כך קשה בסוף, אחי. אגדה של כדורסל, ברור, אבל... אתה, אגדה של הכדורגל שלנו. אבל כן, אתה עמך אמיתי, אתה יודע, כזה... מכיר את זה, זה עושה פה משהו, שפרשת, אמרתי, יו, עוד שנה אחת, אני רוצה שהוא יהיה, גם עם הקאבי, אבל... קשה, קשה, קשה. בסדר, אין תלונות, הגעת, מספיק גבוה. ברור, קשה. אבל מעניין אותי לדעת באמת מתי יחזור לי החיידק הזה, להתחיל לחזור לשחק ולזרוק. זהו, אני כיף לי, אני... עזוב, בלי קשר, גם ספורט, אני התחלתי לשחק טניס, אבל... טניס זה כיף. כיף מאוד, חוויה, אתה אומר, זה ספורט שלא שיחקתי אף פעם, אבל כדורגל אני נהנה תמיד עם חברים, ולא חסר לי, אני רואה אצטדיונים מלאים, וגם כשהייתי מנהל מקצועית, יושב למעלה, היו אומרים לי, מה, לא עניין אותי לחזור דקה אפילו לשחק. כן, לא עניין, לחזור סתם, כאילו... ואני מאוד אוהב כדורגל, כן. לא עניין אותי, אבל לשחק עם חברים אני נהנה. זה כיף, אז... כן, לשחק עם הוותיקים מדי פעמים, אז זה חוויה. אתה עושה להם טריקים? עדיין, אומרים שאני עדיין בכושר, אני לא יודע. אולי עדיין יכול לשחק, אחי. אז היום אתה מתחיל עשית קריירה מדהימה, אחי. היית באנגליה בטופ של הטופ של הטופ, ועשית את המעבר הזה לביתר ירושלים למנהל מקצועי, ואני רואה גם, קראתי שאתה מתלבט ומתעניין גם באימון ומנהל מקצועי. סיימתי, כן, יש לי תעודת פרו. יש לך תעודת פרו עכשיו, כאילו, חלק מהדברים שאתה רוצה להביא זה, אני מניח שזה מהניסיון שלמדת שם, וחווית ושיחקת וראית והתאמדת, זה הכי טובים. לגמרי. כמה אתה מרגיש שפה בארץ אנחנו, יש לנו עוד מקום להשתפר, בוא נגיד זה ככה. לא, טוב, בלי לפגוע, אבל אנחנו רחוקים שנות אור בכל מה שקשור לאיך שמתנהלים בחול, באירופה, באמת, זה שונה לגמרי. אני אתן לך דוגמה, אפילו השבוע שעבר עזרתי לקבוצת מאמנים ממכבי פתח תקווה, כי הילד שלי משחק, לצאת להשתלמות בצ'לסי. עכשיו, מכבי פתח תקווה באמת במחלקת נוער, נחשבים ברמה מאוד גבוהה לישראל. מאוד גבוהה. באמת, אימונים ברמה גבוהה ומתנהלים. אחרי יום אחד, אני אומר לך, אחראי ישראלי, המנהל המקצועי חייגל, אמר לי, יוסי, אני מבין, אנחנו רחוקים, אנחנו, שאנחנו מכבי פתח תקווה, כאילו, ברמה גבוהה, רחוקים שנות אור מהתנהלות. אז הלכו וראו באמת איך מתנהלים דברים, וכמו שאמרת, אני לאורך השנים עברתי קבוצות ומקומות. וזאת הייתה השאיפה שלי, כמובן, בבית ירושלים, אבל אתה יודע איך דברים, בשנה הראשונה באמת הרגשתי שמתנהלת בצורה הכי טובה שאפשר. אני חושב שקיבלתי הרבה פרגון גם משחקנים שאמרו שהם לא התנהלו ככה בחיים, והיינו בכיוון טוב. אבל דברים בשנה השנייה התחילו להשתנות, החלטתי, אתה יודע, בגלל התנהלות מסוימת של הבעלים, כן. שהחליט לפטר ובלי לשאול, וכל מיני דברים שאמרתי, זה לא הדרך, ככה לא מתנהלים, ואני לא רוצה להיות במקום כזה. וזזתי הצידה, כן, הלכתי עם העקרונות שלי שאני שלם איתם כמובן, ומאז אני מחוץ לכדורגל, עברה כבר שנה וחודשיים, וזה בעיקר בגלל דברים שאתה, אני, ההתנהלות לא כמו שצריכה להיות, וקשה לי לראות עצמי נכנס למקום ששוב פעם שמתנהלים ככה. למה זה ככה, אבל אתה חושב? זה כי היום אני מתחיל לראות הרבה יותר, אני מקווה בעזרת השם שהטרנד הזה ימשיך, ששחקני עבר נמצאים בתוך המערכות, ברק עושה את זה במכבי, גל אלברמן, וגל אלברמן, נכון, ואתה ועשית את זה בביתר. אני חושב שזה, זה דבר מאוד חיובי, כי זה מה שהם ראו גם החבר'ה האלה שאמרתי לך, שמלמטה עד למעלה זה שחקני עבר, מאמנים, מנהלים מקצועיים בתפקידים, זה אנשים שעברו בכדורגל ועשו המון. לצערי, בהרבה מועדונים זה לא קורה, ואני מסתובב הרבה, כי יש לי ברוך השם מתוך 5 ילדים, 4 שמשחקים. כן, זה יופי. אז אני במגרשים, ואני רואה, אני רואה מאמנים שלפעמים, ואיך מדברים לילדים, שאני אומר, כאילו, באמת, אלוהים ישמור, הם לא יגיעו, הם לא ילמדו אותם שום דבר, ולא יגיעו לשום מקום. אבל בסופו של, מסבירים לי גם אנשים, אין לנו את הכסף, אנחנו לשלם. מי שמסכים למשכורת כזו וכזו, אז אנחנו לוקחים אותו. זה גם בגדולה, זה גם, אני רואה את זה עם אחי מאמן בבתי ספר ובנוער של בארץ, ואתה יודע, מאמנים טובים בסוף. אחי נלחם כמנהל מחלקה, להביא את החבר'ה האלה, ובסוף המשכורות לא מספיק. אתה לא יכול, זהו, לא מציעים להם משכורת נורמלית, אז זה מביא מישהו שמסכים, וזה מישהו שלא עשה מספיק בספורט, או בכדורגל, או בכל ענף אחר, או שהוא רוצה להתקדם, והוא חשוב לא רק הניצחון, ופחות הקידום. זה בעיקר, כן, הוא יודע שאם הוא יפסיד 2-3 משחקים, הוא יפטרו אותו, לא מעניין אותו לקדם את האלה, מעניין אותו עכשיו, תן לי לנצח את המשחק הקרוב. ולצערי זה קורה בהרבה מקומות, אני מקווה מאוד שיכניסו כמה שיותר שחקני עבר, אבל יש עוד הרבה דברים שצריכים לשפר. כמה זה חשוב הנושא הזה שדיברת עליו, שצריך להיות הפרדה בין הבעלים למנהל המקצועי, שזה צריך להיות, תראה, זה כמו כל עסק, שהבעלים הוא, אתה יודע, מביא מישהו מקצועי שנהל את זה, הוא יכול כמובן להתייעץ ולדבר ולהציע דעות וזה, אבל בסוף יש אוטוריטה, שהוא מנהל את כל החשיבה של הכדורגל בתוך הקבוצה, וזה יכול להיות... אם בכל העולם זה עובד ככה. זה עובד בכל העולם, ב-NBA זה חייב להיות. ב-NBA, בכל הקבוצה כדורגל, באנגליה, בספרד שהייתי, כולם מנהלים מקצועיים.
זה ההפרדה שהוא האיש המקצועי, יש בעלים כמובן, הוא שם את הכסף. הוא מתעניין, הוא מתקשר, הוא שואל, והוא אקטיבי, אבל הוא לא... הוא פחות מבין בכדורגל, למשל. אתה יודע, זה מה ש... בביתר, כאילו, אמר לי, אני שם אותך, כי אני לא... אתה מבין הרבה יותר כדורגל. בצדק, ככה צריך להיות. ובאמת, התנהלנו שנה, באמת הייתה שנה מדהימה, אבל דברים השתנו, אבל אנשים צריכים להבין שחייב את ההפרדה הזו. אני מכיר הרבה מאמנים שהבעלים מתערבים להם, וקובעים להם את ההרכב. זה לא יכול להיות. וצועקים עליהם ליד שחקנים. זה לא יכול להיות. אתה רואה את זה קורה ב-NBA או באנגליה? אם זה קורה בקבוצה בליגה, ב-NBA, אז... תראה, יש בעלים שמדברים וכן, מתקשרים מה קרה, למה השחקן הזה לא ככה, מה קורה, אפשר לדבר, ברור, לשתף. אבל ברגע שהבעלים לוקח עמדה כזאת, או שהמאמן מתפטר, או שהם עוזבים, או שיוצא להם שם מאוד רע, ואף פעם לא רוצה ללכת לשם. אז פה אנשים מפחדים לעזוב, כי בסוף... אין גם עבודות, אני מניח. אין הרבה קבוצות, ופרנסה. נכון. אז אומרים, איפה אני עכשיו יישב בחוץ, ומסכימים, וזה רק הולך ודוח. יש קבוצות בליגה כבר שנים מנסות להביא מנעמים טובים, והם לא רוצים ללכת לקבוצות האלה. הם יודעים שהבעלים לא, או לא נותן להם להגדיל את התקציב ולהביא שחקנים. הם לא יכולים להצליח, הם לא יעבדו בדרך שלהם. לא יעבדו בדרך הזה, כן. אז אני, באמת, אני... בגלל זה אני חושב שאני גם... שנה ומחוץ, היו לי הצעות לחזור גם, כמו שאני גם כמאמן ראשי הכל, אבל הבנתי שאם אני נכנס למקומות אלה, זה גם לא טוב, כי אני לא, זה לא יהיה בדרך שלי, ולא אצטרך לעמוד על עקרונות שלי, ואני אעזוב, אז העדפתי לא להיכנס. ואיך אנחנו מהבחינה הזאת של כל המתקנים והנושא הפיזי והשיפור שצריך לעשות שם? אין מה להשוות בכלל, אין מספיק מתקנים בישראל, אני רואה הרבה מועדונים, אמרתי לך, יש לי מכבי פתח תקווה, יש לי ילדים ברמת השרון, אתה רואה מגרש שניים על 200 קבוצות. כן. הם הלכו עכשיו לצ'לסי, יש 15 קבוצות, מחלקת נוח, 32 מגרשים. וואו. אתה מבין, זה עולם אחר, וכל התנאים שיש להם, ואצלנו פשוט אין מתקנים ו... וזה הכל ביחד. הכל ביחד וגם מבחינת הכמות אימונים שהם עושים, או שפחות ופחות במקומות האלה של ה... אני חושב שרוב המועדונים פה בסדר, לא, אין כמות מספיקה של אימונים. גם בכדורסל יש את זה אגב, ניקולה וויצ'יץ' מדבר על זה הרבה. כן. שמכבי הוא, אתה יודע, מכבי בסוף בכדורסל הוא לפחות בטופ האירופאי, שזה קצת שונה, אוקיי, זה לא הטופ העולמי. כן, מכבי זה לא... אז מכבי מנסים ומשתדלים, אבל... הוא אומר, יחידות אימון שילד צעיר בישראל מקבל בין הבית ספר לבין האגודה שלו, משמעותית פחות ממה שילד בקורת. גם בכדורגל, אין לי שפה. אני רואה הרבה, מדברים איתי גם הרבה הורים של קבוצות אחרות שהם שואלים כמה אנחנו עושים בפתח תקווה, כן, ועדיין בפתח תקווה עושים יותר. כן. אבל עדיין זה לא מספיק לעומת חול, כאילו. אז תחשוב מה שאר המועדונים. לא יודע, להביא פעמיים, שלוש, זה לא מספיק. ברור. זה לא מספיק לשפר ילד כדי שלעזור לו להשתפר ולהגיע לרמות הגבוהות, זה בכלל לא מספיק. יש את הנושא הזה של עבודה גם בעבודה אישית, כי בכדורגל, נגיד בכדורסל, אם אנחנו מגיעים לאימון, ב-NBA זה היה קבוע שכל שחקן יש לו עבודה אישית, בין אם זה לפני או אחרי האימון. הוותיקים היו עושים אחרי, הצעירים לפני, אבל אתה יודע, אימון אישית, להיות מהפינה, חדירות, דברים עבודה אישית. כמעט ואין. אני באמת, אני בטוח גם ברוב המועדונים כמעט, ואין, מכבי פתח תקווה התחילו לעבוד באמת, זה לדוגמה שאני רואה, קצת לעשות הפרדה של הגנה והתקפה, לא אישית, אבל הגנה והתקפה, שזה גם משהו שלא עושים בהרבה מקומות. אתה יודע, היינו בחול גם שחק כדורגל, אז היית מגיע לפני, יש לך עבודה אישית למטה בחדר כושר, וכל אחד יש לו תוכנית מסודרת, לדעתי פה זה פחות, פה יותר הולכים... שחקנים הולכים על דעת עצמם למאמנים אישיים מחוץ לכדורגל. דיברתי על זה עם מנור סולומון, והוא אמר שיש לו צוות שלו, שהם עובדים איתו, מסתכלים על הוידאוים שלו והסרטונים שלו אחרי המשחק, ורואים מתי הוא חודר יותר לאמצע ואיך הוא צריך לעשות. זה הרמות האלה הגבוהות, איך אפשר להשתפר אם זה לא יהיה ככה? אין פה, הספורט זה לא קיים. אין שחקן בליגה היום, אני לא רוצה להגיד אין שחקן, אבל רוב השחקנים בליגה, בטח המובילים, יש להם מאמן אישי שלהם. כאלה שאחד כזה שעובד עם כמה שחקנים, נכון. וחוקר ורואה להם כל משחק וכל מהלך מנתח, ומכין אותם למשחק הבא, חוקר להם את המשחק הקודם, שולח להם דוחות ועבודה אישית, כאילו לראות מה הם עושים. תראה, בכמה דקות ראית כמה דברים, דיברנו שאנחנו רחוקים, כאילו עוד דבר שלא כן. מתנהלים נכון, ואין מספיק תנאים וזה, לצערי אני גם לא רואה את זה יותר מדי משתפר, כי אנשים לא עושים כלום, כאילו, בעיקר מדברים. אז איך באמת עושים, איך שאני מזה? כי אני חושב שזה משהו שהוא גם, מצד אחד הוא תרבותי, אני חושב שזה צריך להיות דרישה של הקהל, שיהיה את הכבוד הזה למאמן ולצוות המקצועי, וזה צריך להיות משהו תקשורתי, שהתקשורת צריכה לדחוף למקומות האלה, כי התקשורת זה הכל ביחד, נכון, אבל זה אנשים שגם... לא יודע אם לבחור או לא, אתה יודע, לא כל אחד יכול לקבל קבוצת כדורסל, או לקבל קבוצת כדורגל, כל בעלים צריך
לראות את הדרך, כי יש כאלה שרוצים להגשים את החלומות שלהם דרך הזה, אתה יודע, כן. אז הוא בא, אז הוא קובע למאמן הכל. אז הוא חושב, הוא רוצה לשחק עם כדורגל, לא הצליח, ולא לא הצליח, אז הוא רוצה לגבוע, והוא מבין את הכדורגל יותר מכולם, ואז המאמן, כן. כי אין לו מקום אחר שייתן לו פרנסה, אז מסכים לזה, ואז הרבה מאמנים מיישרים קו, וזה הולך כן. אחורה, במקום שיקום מאמן, יגיד, לא מתאים לי, הבעלים מתערב לי בהרכב, אני קם והולך, אז אחד, שניים יעשו את זה, אז זה. אני מאמין שזה יתחיל איזה שינוי. אבל לא הרבה מוכנים לעמוד על שלהם לצערי. זה בעיה, גם בכדורסל רואים את זה. גם בכדורסל רואים את זה. בסוף, אם אתה מסתכל על הרמות הגבוהות בישראל ועל ארגונים, אז למרות שבכדורסל אני כן רואה שמנסים לעשות את השיפור הזה, אתה יודע, לאורך כל הליגה, אבל בסוף יש לך את מכבי והפועל ירושלים, שהן הקבוצות המובילות בישראל, אבל גם, אתה יודע, בסוף אם אתה רוצה להקים פה איזשהו משהו, ב-NBA יש לך 30 קבוצות, יש לך 30 מאמנים, 30 עוזרי מאמנים בכירים, יש לך 30 עוזרי מאמני הגנה, שהתקציבים הם שונים, אתה יודע, עוזר מאמן שני בליגה היום מקבל בין מיליון דולר לשתי מיליון דולר, רק עוזר מאמן. רק עוזר מאמן. והמאמן מרוויח כבר, אתה יודע, 5, 6, 7 ו-8 מיליון דולר. בגלל זה הכל נראה ככה, בגלל זה תראה את הרמה, תראה את השחקנים, תראה כל העולם מחכה למשחקים ב-NBA, כן. זה חוויה לראות. סטף קרי, אתה מכיר אותו? הוא זרקן לא רע. כן, כן, הוא צריך לשפר, זה היה יד משלוש, אבל... אתה מסירות את השטויות שהוא עושה. כן, כן, תמיד. זה כמו יוסי על המגרש. שנים, NBA, כל השנים, אני, הכל. כן, איזה שחקן, אין דברים כאלה בן אדם הזה. זה לא יומן, לא יומן הבן אדם הזה. אדיר, אדיר, זה כיף לראות. אני חושב שהוא הכי גדול שהיה, אתה יודע, אני... הכי גדול שהיה? כרכז, כרכז. יש את מייקל. מייקל זאת בשבילי זה פה, וכל השאר, זה כמו מסי והכדורגל, ככה מבחינתי, אבל קרי, כן, אני לא... זה לא יומן הבן אדם הזה. אתה יודע, אתה בארץ, אני כתבתי על זה איזשהו פוסט לא מזמן, שאני חושב שהוא, קודם כל, הקלעי הכי טוב שהיה, למזריקות והרמות קושי. הוא זורק כאילו לפני אתו, מה הוא עושה? פתאום הוא זורק מחצי מגרש, לא קשור לכלום. 23 על 22 על השעון, 19 על השעון, הוא זורק 3.5. לא מעניין אותו, כן. גם, וכאילו זה בסדר עם כולם, אתה יודע, והרמת קושי בזריקות שלו, הוא הולך שמאלה, שני שחקנים קופצים עליו, זורק, רוקד באמצע וכל... תוך כדי הטיות, תוך כדי זה. אז אתה יודע, יש את הציפייה הזאת של רכזים, שהם אומרים כאילו, אני רוצה את סטיב נש, את ג'ון סטוקטון, שהם היו מוסרים וזה. הם מוסרים. שזה בסדר, אתה יודע, אבל זה סוג שונה של רכז. זה סוג שונה, כיף לראות אותם. והוא רכז שהוא יותר סקורר, מצד שני, הוא שדרג את זה לרמה כזאת, שהוא נותן לדרימון, למשל, ניקח את הקבוצה שלהם. אני לא חושב שקריס פול בקבוצה הזאת היה עושה את דרימון גרין, כמו שדרימון גרין היום. וסטף, הגדולה שלו זה שהוא ידע לשחק בלי הכדור, שהוא מוסר לדרימון, שדרימון יעשה את המסירה, כי גם זה ייצר עוד אלמנטים במשחק ההתקפה שלהם, וזה גדולה ענקית, אחי. כאילו, לא מפסיק לעשות תנועה, הוא בכל מקום, אתה מרגיש שבו כל מקום רץ, כאילו כמו איזה עכבר קטן. ממש. כולם, ופעם שם, ומחכה. לא יאמן הבן אדם הזה. חוויה, כן. היה חוויה גם לשחק איזה סטיב, אתה יודע, סטיב קר הוא מאמן שמאוד דוגל בזה. שיקגו הגדולה, סטיב. שיקגו הגדולה, ואז הוא היה בסן אנטוניו, והוא היה בפיניקס והצליח מאוד כג'י-אם, ואחרי זה גם לקח את המקום של המאמן. ואתה רואה את המקום הזה של מאמנים שמשפיעים עליך כשחקן, ואתה לומד מהם הרבה. יש להם מעמד, יש כבוד, זה פה... עולם אחר. תשמע, שם מאמן זה... מתי, בגלל זה, נכון להיום, לא, תהיו לי הצעות לפחות משלוש קבוצות בליגת העל כלאמן, ולא... הרגשתי שזה ייגמר מהר מאוד, כאילו, אני מעדיף לא להיכנס. אתה צודק. כי המעמד כרגע הוא באמת... חייבים לעשות שינוי פה תודעתי, כי אני יודע, שאתה רואה את זה בארצות הברית, מגיע הקואוץ', אז מגיע הקואוץ', יודעים שנותנים לו לפחות, נגיד, מאמן חותם שלוש שנים, לפחות שנתיים, אתה יודע שהוא בטוח שלא... אתה אומר גם שנה שיתנו. פה זה לפי 4-5 משחקים, אתה הולך. וזה לא... זה לא לבנות תשתית, זה לא לבנות דרך. השחקנים מריחים את זה, אתה יודע, השחקנים בסוף הם חיות, הם טורפים, הם רואים שהמאמן לו כוח, ומתחילים זלזל בו, חותכים פינות. אני אומר לך, הנה, אני אתן לך דוגמה, זה מה שבביתר, הבאתי את רוני לוי, שמבחינתי מאמן אדיר ו... והוכיח את עצמו לאורך כל השנים, פתחנו לא טוב את העונה, 5 משחקים ראשונים, ניצחון אחד. וכבר התחילו, הקהל והבעלים אומר לי, יוסי, מה, אנחנו בבעיה, צריכים אולי לחשוב על זה. אמרתי, תגיד, אתם רציניים? אין מה לדבר בכלל, דברו איתי בסוף העונה, עוד 20-30 מחזורים, תדברו, הכל בסדר. אתה יודע, נתתי את השקט שצריך מאותו רגע, עשינו גם סיבוב שלם בלי הפסד. לא יאמן, מדהים. כאילו, רז, אתה יודע, כי אין את הסבלנות, אז אני מתאר לעצמי, אז אם לא, אם לא הייתי שם כמנהל מקצועי, אז כבר דיווח בעיתון. אז אני מתאר לעצמי שהבעלים ורוני היו יושבים, והם מסיימים את זה, תוך 5 מחזורים. זה לא הגיוני. לא הגיוני. אבל ככה זה ברוב הקבוצות בישראל. לצערי, נהיה משחק כיסאות, מפדרים אותו מפה, הולך לפה, הוא מפדר תוך 2-3 משחקים. זה לא עובד, זה לא עובד, זה לא עובד. יש לך איזה מאמין בקריירה שאתה יכול להצביע עליו, אתה אומר, תשמע, הוא באמת השפיע עליי...
גם בתור אישיות, גם בתור מאמן, בארץ, באמת. כן, לא, הרבה אמת, כאילו, אתה יודע, וכמה, אני לא אחד, אתה יודע, כל אחד לקחתי, אברהם גרנט, כמובן, שאת האליפויות הראשונות שלי בישראל, הוא גם ידע איך לעזור לי מחוץ לכדורגל, בשיחות שלנו, בהתנהלות, ואחרי זה המשכנו לנבחרת ביחד. עברתי הרבה מאמנים טובים, עם רוני לוי, דרור קשטן, שלקחתי מכל אחד, וכמובן בחול. דווקא אחד שהוא פחות מוכר בשנה הראשונה שלי בווסטהאם, אלן פרדיו, שבאמת הוא כאילו נתן לי כל כך הרבה ביטחון שהוא האמין בי ובשיחות איתו וגם בשיחות לפני המשחקים בקבוצה, הוא היה מדבר ישירות, חבר'ה, יוסי הוא הבולט, תנו לו את הכדור לרגל, תנו ליוסי לנהל את המשחק ברמה כזו, כאילו זה היה מדהים, והייתי בשנה הראשונה בווסטהאם, הייתי באלם. הוא נתן לי ביטחון, וכמובן אחרי זה הגעתי גם למאמנים מאוד מוכרים. בניטז, רפה בניטז, שעזר לי להשתפר. ההבנה הטקטית שנוצרה לי במהלך השנים זה בגללו, והמשכתי אנצ'לוטי, ונגר, מאמנים גדולים. כן, שחוויה, שחוויה רק, אתה יודע, ללמוד כל, לראות את ההתנהלות, ונהניתי מכל רגע. אז המאמן בווסטהאם, היה לכם גם שיחות, הייתם עושים הרבה שיחות אישיות, כי זה טרנד למשל שיש, אני, היה לנו את זה הרבה מאמן במכבי, עם יאניס, הוא היה עושה הרבה שיחות אישיות עם השחקנים, המון. אני חושב שזה עוזר לחיבור, כאילו, אברהם היה עושה את זה בישראל, אתה יודע, זה לא היה נהוג אז, ואברהם היה לוקח תמיד לשיחות אישיות, כל הסך. מה, קורא לך כזה לפני אימון? זה שחקנים, מה רוצה מיד? כאילו, יש כאלה, כן, לפני אימון, לפני משחקים, או יש משחק בערב במלון, יוסי בוא אליי עכשיו, או תבוא אליי עוד רבע שעה. גדול. עכשיו, זה לא היה קיים, כאילו, אנשים אומרים, מה, אנשים שחקנים לא מבינים, אבל לאט לאט אתה קולט כמה זה חשוב, והוא נותח את הביטחון, ואומר את הדברים הנכונים. בניטז היה עושה אותו דבר, שיחות. קורא כל פעם, יוסי, בוא, אני רוצה ככה וככה, מה לשפר, מה לעשות, ואתה רק לומד מהאנשים כאלה, כן? איזה יופי, ושם התחילו גם, אני מניח שמבחינת האנליטיקה וכל הסדירות סרטוני, ראית שהגעתי למקצוענות. מקצוענות, כאילו, אתה רואה כבר הכל, מנתחים, ואתה מגיע לצ'לסי, ויש לנו פעם בשבוע מבחנים, אתה יורד למטה לחדר מחשבים, מול בן אדם, היה איטלקי, עושה לך חשיבה מהירה, כאילו כל מיני מבחני חשיבה מהירה במחשב, אתה רואה סתם דברים פשוטים, בלונים בצבעים, אתה צריך ללחוץ בצבע שכתוב, לא בצבע שהוא זה, אתה יודע, דברים כאילו ממש לימודים, כאילו לשפר את המחשבה מהירה ודברים כאלה, ונתונים אחרי משחקים, וכמה רצת ואחרי כל אימון, ומה אתה צריך לשפר, ומה אתה עייף ולנוח, וזה דברים שלא... ותזונה. תזונה נכונה, והכל, לא נתקלנו בזה בארץ. איזה חשוב זה להוסיף את הדברים האלה. אתה יודע, גם אחד הדברים שתמיד יש בשיח הישראלי, לצערי, זה היו לי הרבה חבר'ה כדורגלנים פה מדהימים. ערן ומנור ודור פרץ. שחקנים אדירים. שחקנים אדירים שעובדים קשה וראש על הכתפיים. כאילו יצא, לא יודע, לפני איזה 20 שנה, איזושהי כתבה בטלוויזיה שהכדורגלן הישראלי הוא עצלן או לא. ואני רואה את החבר'ה האלה חיות, הכי טורפים. אנשים מבינים שצריך לעבוד קשה, אני יודע, דיברו גם, אתה יודע, היו אוהבים להגיד שתמיד השכל של הכדורגלנים ברגליים. זה החוסר כבוד שיש תמיד בכל מקום. אני, כמו שאמרת, הדוגמאות שנתת, זה שמות של שחקנים שהבינו שצריך לעבוד קשה. ברור. כדי להגיע רחוק, לצערי, בהרבה מועדונים אין את התנאים, ואנשים לא כל משקיעים כל כך, וחושבים שהכישרון מספיק. יש הרבה שחקנים מוכשרים, תאמין לי, שלאורך השנים ראיתי שחקנים, בלי לפגוע בזה, יותר מוכשרים ממני, אבל לא הגיעו לכלום. כי ראית ש... מדהים, גם... כי ראית שהאופי שלהם זה, הם לא יעבדו קשה, ואם צריך לרוץ יותר ולעשות יותר הגנה, לא, זה לא בשבילי, אני מספיק מוכשר עם הכדור, לעשות את הגול, להפקיע, וזה לא עובד ככה. לא עובד ככה. כשאתה מגיע לחול, אתה מבין את זה, שאתה צריך לעבוד כמו מכונה. ואם אני צריך לשפר ואני צריך לעשות יותר הגנה, אז אני אעשה יותר הגנה, ולא עם הכדור, לא מעניין אותי. כדי לשחק, כדי להחזיק שם, אתה צריך לשפר דברים. 100%. וזה התרכזתי, ובגלל זה אני חושב שהחזקתי מעמד כל כך הרבה שנים שם. אבל להרבה שחקנים ישראלים קשה להבין את זה. הם חושבים שמה שיש להם ברגליים זה מספיק. מה זה לא מספיק? מה, ברמות הגבוהות, שחקנים מוכשרים וזה, אבל אלה שעובדים קשה, שנותנים את האקסטרה, את זה. אין, אם אתה לא תעבוד קשה, בדיוק. אני הבנתי את זה, הגעתי לחול, וכל קבוצה, הבנתי שאתה חבוד יותר קשה. הגעתי לליברפול, ראיתי מה רף הדורש, אמרתי, אני חייב להתחיל לרוץ כמו מכונה, לא מעניין אותי, עם כדור, בלי כדור, רק ככה, כמו... גדול. וקיבלתי את הקרדיט, אתה מבין? אז יופי, שאתה עשית את ההתאמות האלה, שאמרת... חייב לעשות את ההתאמות. חייב, כי רצית להצליח... אני חושב שזאת בעיה של הרבה ישראלים, מיוחד, תראה, כאלה שיצאו לחול וחזרו מהר, ויתרו מהר, כי באופי שלהם לא נתן להם, רגע, אני צריך עכשיו להשתנות, לעבוד קשה, לרוץ יותר, לעשות ככה, זה לא אופי שלי. ובגלל זה חזרו ולא הצליח. 100%, אתה צודק. 100%, אחי, ברמות האלה אין קיצורי דרך, אין, יש יותר מוכשרים לך פי אלף, יש חבר'ה מדהימים. בדיוק, זה אתה מבין, כאילו אתם מוכשרים, אבל תסתכל, רוצה בחול, יש עוד
בכל קבוצה יש אלפים מוכשרים, כן, לא פחות. מוכשרים בכל, לא פחות, כן. בכל, בכל מדינה יש אלפים שיותר מוכשרים. מדהימים מוכשרים, כן. כן. ממש ככה, אחי. ואתה יודע, בליגה זה היה, אתה יודע, בעשר שנים האחרונות היה שינוי מאוד גדול, שהיו חבר'ה מאוד מוכשרים, אבל היו בעייתיים בחדר הלבשה. היו חבר'ה, אתה יודע, 25 נקודות מוצא למשחק, 20, ככה, כן. נכנסים בדלת, 25 ו-10. לא מתרגשים, אתה יודע, ואתה אומר כאילו, לאט לאט, הליגה אמרה, אני מעדיף מישהו שיקלה 15, אבל הוא יהיה טוב בחדר הלבשה, והוא יעזור לחברה הצעירים, והוא יהיה טוב לי לארגון, והוא יהיה טוב לי לעבודה מול הקהל, ובסוף הקבוצות האלה מנצחות יותר. סן אנטוניו התחילו עם הטרנד הזה, ולאט לאט התחילו להוציא את החברה הבעייתים. היום אין לך הרבה חבר'ה, שאני נכנסתי לליגה, תקשיב, היית נכנס לחדר הלבשה של קבוצת NBA, אחי, היה לך שם כמה, שניים, שלושה משוגעים. קרישים, אחי, יושבים לך על זה, ואתה אל תסתכל עליהם, ואתה רוקי ובלגן. וגם את זה לאט לאט התחילו להוציא. זאת אומרת שגם העבודה הקשה, וגם להיות בחדר הלבשה טוב עם כולם, ולהיות טוב עם המאמנים, ולעשות פרצופים ודברים כאלה. זה הכל ביחד, נכון. זה הכל ביחד. ובסוף אני חושב שזה מה שיעזור גם לנבחרת שלנו, לא? כאילו, גם שהחבר'ה האלה יוצאים לחול ו... קודם כל, הלוואי, כן. אנחנו מחכים. איך אנחנו עושים את הקפיצה הזאת? לא, אבל כמו שאמר, ההבדלים הם מאוד גדולים, אז ככל שיצאו יותר שחקנים, כמו שאמר, ויחוו את המקצוענות הזאת שיש בליגות בחירות בעיקר, אם אפשר, אבל כמובן, יש עדיין כמה ליגות קצת יותר טובות, ללא ספק, אז צריך כמה שיותר שחקנים. כי בסופו של דבר אין מה לעשות, הרמה בישראל היא פחות טובה, העבודה היומיומית היא פחות טובה, הקצב לא גבוה כמו שעובדים בחול. אז כשאתה מגיע לנבחרת, אז יש נבחרות מסוימות שאתה יכול להסתדר מולן, אבל כשמגיעות נבחרות חזקות, זה שמיים וארץ, ואז מתחילים התלונות, איך אנחנו לא? כמו עם דנמרק שפירקו אותנו בשני משחקים, אנחנו רחוקים שנות אור, הם משחקו 10 משחקים, הם ינצחו אותך 10 משחקים. זה הקצב, זה העוצמות, תראה, פיזיות... אנחנו נראים דקה 60 טיפה עייפים להחזיק, הם רצים כאילו רק המשחק התחיל. כן. בסופו של דבר, זה עבודה של שנים, הילדים... תהליכים ארוכים. הילדים לא... שם מגיל 8-10 עובדים באותה צורה ובקצב גבוה, אז מגיעים לבוגרים, זה טבעי. אצלנו זה לא. אולי זה חלק מה, אתה יודע, שמחפים את הזבנג הזה, אתה יודע, שאתה ניצחון שלושה מסקרים ראשונים, יופי, ממשיך המאמן, לא, זה רגע, אנחנו בונים פה תהליך, נכנסים פה למערכת, כן, גם אם אנחנו צריכים לספוג חמישה מסקרים שלו, אבל בונים פה משהו, אין תהליך בישראל, אני שומע הרבה את המילה תהליך בכל מיני, אנחנו בתהליך, אבל התהליך נקטע מהר מאוד. כן. שלושה משחקים, חמישה משחקים. אחרי שיוצא הכתבה לתהליך, שבוע אחרי זה כבר נגמר התהליך. אמיתי, זה ככה. זה קורה, זה קורה. אז בישראל אין מה לעשות, צריכים, לנבחרות במיוחד, אני חושב שזה עבודה מלמטה, מהילדים. לעבוד בצורה אחרת, להביא את האנשים הנכונים, הרבה שחקני עבר, אנשים שיודעים מה זה להיות בחדר הלבשה, איך צריך להתנהל, מה צריך לעשות, ולתת להם את, באמת, את התוכן הנכון לילדים, ולעבוד במשך שנים, לא להסתכל כמו שאמרת, 5-10 נכון. משחקים, או קמפיין. נכון. לחשוב על עוד 3-4 קמפיינים. כן, ורק זה... ככה אולי נגיע, בעזרת השם. רק ככה, נכון, וצריך אורך רוח ולעמוד מול לחצים, לבנות את זה כאן בארץ, אבל זה תהליך. אבל אנשים מוותרים מהר מאוד, כן. כן, לצערי. הנבחרת זה משהו שמעניין אותך? היית רוצה להיות יותר מעורב שם ולעשות... תשמע, הנבחרת זה תמיד דבר מיוחד, שיחקתי כמעט 20 שנה בנבחרת. עשייה נופעות גם. כן, כרגע אני מאחל שיעברו אותי הרבה, ואני מקווה, גם מזכרת פה שמות, שאני מאחל להם שיעברו, ומנור סלומון, שאני באמת אוהב אותו, ילד מדהים, ואני רוצה שיצליח, אז מאחל לו גם שיעבור, גם את ההופעות בעתיד, וגם עוד הרבה הישגים גדולים. לאן היית ממליץ לו ללכת, אגב, למנור? אני יודע שהוא כזה, הוא בונה את עצמו, והוא... כן, כן, לא, הוא בונה את עצמו בצורה מצוינת, אבל אני מרגיש גם, אתה יודע, מהיחשים, גם התקשורת, גם... סליחה, אני מכיר את המשפחה ומכיר את הסוכנים, אז רוצים לעשות את הצעד הבא. וכמובן, הצעד הבא, זה או אנגליה או ספרד, זה הליגות הבחירות הגדולות, ושיתאימו לו. מבחינת משחק, אתה חושב אנגליה וספרד? אני חושב שאנגליה יותר תתאים לו. כן? אנגליה זה עם המהירות, עם הכוח, עם האחד על אחד, אני חושב שהליגה תתאים לו מאוד. הלוואי שימצא את הקבוצה הנכונה, שתעזור לו להמשיך את התהליך הזה של הבנייה ולהשתפר כשחקן. דיברנו על הנבחרת, לא יודע, אני מתאר לעצמי, שאתה יודע, היו בתקשורת כל מיני דיבורים בשנה, שנה ומשהו יותר, כמעט סיכמתי, כמעט הגעתי לנבחרת, היו דיבורים לניהול מקצועי, ופחות או יותר חשבתי שהדברים נסגרים, וזה היה נראה שאני יוצא לדרך חדשה. בסוף, טיפה לא הסתדר, שינו קצת דברים, ולא יכולתי, הלכתי עם הדרך שלי, עם האמת שלי, והחלטתי לא לקחת, אני מאחל להם בהצלחה, לקחו... נבחרת זה תמיד... נבחרת זה תמיד דבר מיוחד, לקחו אנשים אחרים, ואני
מאחל להם המון בהצלחה בהמשך. כן, אני מקווה, אתה יודע, שחלק מהתהליכים שאנחנו עוברים פה בארץ, זה שגם התבנית הזאת תשתנה, ולאט לאט יתחילו כן להסתכל על זה בצורה יותר מלמעלה, לראות משהו, אתה יודע, ולא משהו חד פעמי כזה, ויאללה, בוא נחתוך. רק ככה נצליח, אני מקווה, מקווה שבאמת שיעשו את זה. כן, ואיך אתה, אני רואה שקודם כל, אתה יודע, זה הצניעות שלך, זה משהו שבאמת אותי, אני מאוד אוהב לראות את זה, ו... חלק מהדברים שעשית מחוץ למגרש, אתה מושך אותך להיכנס גם למקומות אחרים, אתה עושה במקומות האלה דברים? אתה יודע, מבחינת, בוא נגיד, לא, פרנסה, אתה יודע, אני קצת נדלן, קצת משקיע בשוק ההון, קצת, כן, חברות הייטק, קצת משקיע פה ושם. אבל העיסוק העיקרי שלי זה המשפחה. כן, זה הכי כיף בסוף. במיוחד מרגע שבכלל זזתי הצידה מהכדורגל, אני נהנה מכל רגע, אני כל היום עם הילדים, אני אמרתי לך, 4 מתוך 5, זה עבודה, זה 24 שעות של אימונים. היום אני צריך לראות את הילד הזה, אחרי זה אני צריך לראות אותו. המשחק, ראיתי אותו, אני עכשיו זה באותה שעה, אתה עושה חלוקה, אתה עושה... יש הרבה משחקים באותו יום, זה בשבת, מתי זה? אני כל שבתות, אתה מ6:30 בבוקר ער, ואם מסתדר לי, הכי קשה זה מסתדר שאתה יכול לראות את כולם, אז הוא משחק ב8:30 או ב10:30, אז אני יכול לראות אותו, אתה יודע, אבל אני נהנה, ונהנה מכל רגע, וטוב לי, ואני באמת במקום טוב. כן, הילדים מקשיבים, אתה... הילדים, הם, אתה יודע, לא, הם יודעים מה הם עושים, כיף לראות, חלק מוכשרים יותר, חלק פחות, כיף לראות. הבת שלי קטנה, הבת עוד מעט 5, אז אני מלמד אותה קצת כדורסל, וזה אומרת לי, אבא, מה אתה מבין? היא לא יודעת איזה תותח הייתה, רגע. אתה מבין מה אני צריך לראות? יש לי עוד חמור, יש לי ילדים גדולים, יש לי ילדה בת 18, חייגה 18 שבוע שעבר, ויש לי בלב בן 14, 11, 9, ילדה בת 5.5. כן. אז הם מבינים, הם חברו איתי חוויות באנגליה, אז הם מודעים לזה, כאילו, אז אתה יודע, הם אוהבים שאני בא, והם אוהבים שאני אומר להם מה היה טוב ומה היה לא טוב, אז כן, כיף, אתה עובד איתם, חוויה. זה חשוב, זה תשמע, אני זה... כן, מסביר להם, אתה יודע, תמיד מה... תראה, אם מסתכל על ארצות הברית ובליגה, יש הרבה חבר'ה, הרבה שחקני NBA היום, שאבא שלהם היה שחקן, המון, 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 המון. אבל בישראל זה לא קורה, כדורגל, בעיקר. הרי לי נדיר, כי לא יודע איך זה, זה עוד חלק מהתרבות, תמיד עושים השוואות. אתה מבין, אני מתאר לעצמי בעזרת השם, אני מאחל לילדים שלי להיות שחקנים, כי כמה יש כאלה שאומרים, לא, אני מאחל להם, הלוואי ויגיעו, כי הכדורגל יאחר להביא אותך למקומות מדהימים, ובאמת תחושות ורגשות שלא חשבתי שאני אגיע את זה, ספורט בכלל, אני מתוך הניסיון שלי מהכדורגל, וברח לי בדיוק מה דיברנו. כן, על ההורים ששחקנים שחקים. שנגיד סטף קרי למשל, אבא שלו. אבא שלו, כן, סליחה. איזה קלה הוא היה אבא שלו. פה אז אמרתי שכאילו לא, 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 תמיד עושים השוואות. הילד שלי אמרתי, אני מאחל להיות שחקן, אבל ברגע שהוא יגיע, מה הדבר הראשון שיגידו? הוא לא כמו אבא שלו. כן. אבל הוא לא צריך להיות כמו אבא שלו, הוא צריך להיות הוא. והשחקן כמו שהוא, אז תמיד עושים השוואות ומנסים להוריד את הילדים האלה מהר מאוד. יש מקרים בודדים, תמיר כהן, שחקן זיכרונו לברכה, היה שחקן אדיר, אבל מעט מאות ילדים של שחקנים, אתה לא שומע כמעט בישראל. זה בגלל, אתה חושב שזה בגלל הסיבה הזאת, שכאילו ילדים, ההורים מפחדים שיתחילו את השוואות כל הזמן, והילד יהיה מעמסה על הילד? זה גם, וזה מאוד קשה, מהרגע הראשון מסתכלים עליהם אחרת. אני רואה את זה גם על הילדים, אתה יודע. זה הבן שלי עושה בסוף, אין מה לעשות. הרבה, אתה יודע, אחד הילדים שמעתי בעצם, הוא לא כמו אבא שלו. אז אתה יודע, אז הלכתי לבן אדם, אמרתי, הוא לא צריך להיות כמו אבא, הוא לא צריך להיות כמוני. נכון. הוא צריך להיות הוא, זה סגנון אחר, זה אני מבקש, אתה יודע, תדבר על הילדים שלך, לא לדבר על הילדים שלי. אבל אני רואה את זה, ולשמחתי, יש לי חלק מאוד, אני לא אוהב להגיד, אבל מאוד מאוד מוכשרים. ואני רואה באופי שהאופי הוא טוב, ולא מחשבן אם יגידו יותר טוב מאבא שלו, פחות טוב מאבא שלו, אני רואה את הדרך. ואני, אתה יודע, נותן לו לזרום עם האופי הזה, וזה כיף לראות, ואני מקווה, שנשבור את ה... כן, צריך לשבור את הדבר הזה. אולי להגיע שזה יהיה באמת יוסי, אני מקווה שזה... תראה, נגיד מייקל ג'ורדן היה את הלחץ הזה לבן של מייקל. כאילו, מייקל ג'ורדן, ג'וניור קוראים לו, והוא שחק בקולג'ים וזה, והיה עליו לחץ. אבל למשל, סטף קרי, לא שמעתי את זה אף פעם, וקליי תומסון, לא שמעתי את זה אף פעם, ויש כל כך הרבה חבר'ה. יש הרבה... המון, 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 וזה יתרון אדיר. תחשוב, זה ילד שאני גדלתי, ואבא שלי היה מדהים, אתה יודע, אני, זה, אני, כל יום אני מודה לאבא על הדברים שהוא נתן לי, והערכים, והעבודה, והתמדה שלו, והשיחות האלה שהיינו עושים. אבל, יודע, שאבא שלך הקלעי, כמו אבא של סטף קרי, אבא של סטף קרי, זה הקלעי אולי מהטובים שהיו לנו. פתאום הילד מגיל 2, אתה רואה אותו זורק שלושות, אז הוא מגיע לגיל 30, הוא לא מחכים. כן, הם מקבלים את זה שם, זה תהליך טבעי, והם נהנים לראות, אבל פה זה קצת אחרת. כן, חייבים לבנות את הדבר. מקווה שזה ישתנה. כן. כן, אני רואה, אתה יודע,
יש אייל ברקוביץ', יש לו ילד שמשחק ותמיד עושים השוואות, ואין קשר, הוא לא צריך להיות מואב שלו, תן לילד לשחק, תן לילד ליהנות, ואין קשר אחד לשני. קשה להם לקבל את זה. כן, אתה מוציא אותם גם לחול, אתה לוקח אותם כדי לראות דברים ש... טוב, אתם גדלו איתך, ילדות שלי. הם גדלו איתי, הם יודעים, האמת שלפני שנת, לפני הקורונה גם הם היו, הם יוצאים, יצאו עם אשתי, אני הייתי עסוק בעבודה, למחנה אימונים באייקס, למשל. איזה יופי. כן, אז הם עשו שבוע מדהים, שהם חוו את עצמם, את האימונים, את הרמה הגבוהה, והם היו אמורים לצאת כל שנה, אבל הקורונה קצת עצרה את זה, אבל הם חוו את הדברים האלה של חול, וגם בהזדמנות הראשונה שאני אוכל שוב, אני אקח אותם. איזה יופי זה, זאת השאיפה גם, באתי, הלוואי שתהיה את האפשרות לצאת שוב פעם לסיבוב עם אחד הילדים. כן, ברור, מה הלוואי, כל ה... כי שם זה עולם אחר. עולם אחר, אין מה להשוות. זה גם למאמנים, היום יש הרבה חבר'ה מאמנים שרוצים לצאת להשתלמויות בקולג'ים וזה בארצות הברית, הם רק תצאו, תחוו עוד איזה ניסיון, אתם תיקחו לכם קצת... ככל שיצאו יותר, ילמדו יותר, יראו את ההבדלים, יבינו מה צריך לעשות. נכון. נכון, לגמרי. אני מעניין לדעת את התאריך הזה בארצות הברית, אם הוא יתחיל להיכנס לעולם הכדורגל. כי בארצות הברית, מצד אחד, יש כישרונות מדהימים, יש אתלטים, יש פסיליטיז וזה, וגם לאורך השנים עכשיו, ה-MLS מתחיל לתפור הרבה יותר תאוצה בארצות הברית. יש לך משחקים של אטלנטה, למשל, שמשחקת ב-MLS, יש 50, 60, 70 אלף איש. לא, באים הרבה יותר קל, הם מנסים עוד להרים את זה, אבל... זה עדיין לא שם. בשנים שהייתי בחול, שהייתי באנגליה, היינו באים למחנות אימון בארצות הברית. היינו באים למתקן של קבוצות כדורגל. היינו בהלם. כן, ברור. זאת אומרת, איך הכדורגל עדיין לא בזה? כאילו, המתקנים ברמה הכי גבוהה, התנאים, הכל בגדול. אתה יודע מה זה? מה, אמריקה? בהלם, כאילו, היינו, וכאילו, הרגשנו שיום אחד הם יהיו, הם צריכים להיות, כאילו. הם צריכים להיות, תשמע. אז מה שמדהים זה שכל מונדיאל, כל זה מגיעים לרבע גמר האמריקה. הם שם. הם שם. כן, אלה הם עליות, ירידות, אבל הם תמיד באזור. כן, זה מדהים. זה מדהים, תשמע, תראה, בארצות הברית מה שקורה עם החבר'ה האמריקאים זה שיש להם הרבה, אתה יודע, הם נחשפים להרבה תחומי ספורט. היום הספורט מספחת באמריקה מגיל 0 עד 18, מגיל חצי שנה עד 18 זה כדורגל, כבר הרבה שנים ככה, אבל אז אתה יודע, החבר'ה הולכים לפוטבול, יש להם כדורסל, יש להם בייסבול, יש להם NBA וגולף ולא יודע, והכל, כן. הכל שם בענה גם, אתה יודע, יש להם פסיליטי, כל שכונה יש לה מגרש גולף כמעט, אתה יודע, אז יש להם חשיפה להרבה הרבה תחומי ספורט אחרים גם, אבל אני מקווה שיהיה מעבר כזה בין הפוטבול האמריקאי, שהוא מאוד אגרסיבי, אלים, והחבר'ה שם יוצאים עם, תקשיב, עם פגיעות ראש קשות, זה המזל שלנו, שיעברו באמת לכדורגל, ואז באמת אמריקה יכולה להיות מעצמה בתחום. אין ספק שהם יכולים להיות, כן. דיוויד בקאם הולך לזה מאוד חזק. עם מיאמי. כן, עם מיאמי. והוא משקיע שם הרבה כסף, הרבה זמן, הרבה כסף, רוצים לבנות שם. גם מיאמי זה מקום די בסדר. לא רע, לא רע, לא רע, לא רע, לא רע, בתוך כדי השנה שמזי גביר סבבה. הוא נראה לי תפס לו שם נישה. כן, בטח, אחלה מקום. כן. ואשתך, אתה יודע, זה שיחות שאני נגיד, שאני הכרתי את אשתי, שהייתי כבר 5 שנים בתוך הליגה, ואחרי זה עבר לגור איתי וחתנו תוך כדי, וזה, אתה יודע, החיים שלי, מה זה השתנו לטובה, וזה שונה אולי מהתהליך שאתה הייתה עם אשתך המון שאני, זה מי... אנחנו מהרגע הראשון, אנחנו יצאנו ביחד, כן. ואיזה דבר מדהים זה, אני חושב שזה מה שעזר לי להצליח, אני מגיל 15. וואו, 15. אנחנו מגיל 15 ביחד, ברוך השם, 26 שנה, עכשיו אנחנו בני 41, ועברנו הכל ביחד. כאילו, כל ההחלטות קיבלנו ביחד, אתה יודע, גם שרגעים קשים בקבוצות והכל, אז היא זאת שחזקה ובזכותה, ובאמת הגעתי לה שהגעתי בעיקר בזכותה, בזכות הדרך שלנו ביחד. וחווינו המון חוויות, אנחנו מדברים על זה לפעמים שכאילו כמה עברנו, אנחנו בני 41, אבל עברנו כל כך הרבה ביחד. כמה חיים של בן אדם רגיל. היינו בהולנד בגיל 16 ביחד, ולספרד, אתה יודע. היי, גיל 16, לא יודעת, שהייתה כבר עוד שהייתה. אני היינו, כן, היא הייתה חברה של 8 חודשים, אני לא הסכמתי לעזוב, אני לא הסכמתי מלא ביתי, אז הייתי צריך לשכנע את ההורים שלה חודשיים, אתה יודע, ההורים שלה שומרי שבת ומסורת, חודשיים של שיחות, יש לי כוח שכנוע, והיא באה איתי. מה אתה אומר, ומאז אתה יודע, אנחנו ביחד, וכל אמרתי לך, כל המעברים, כל ההחלטות, תמיד ביחד, ואני חושב שזה הכוח. כמה זה עזר לי בחיים. זה הכוח, זה מה ש... ממש, כי אני ואישי אתם דברים על זה תמיד היום, אומר לה, תקשיב, הלוואי, ברוך השם הכל לטובה, אתה יודע, כל אחד עובר את החוויות שלו וזה, אבל מה לא עברתי באמריקה, ולהגיע לארצות הברית, ולטייל, והוליווד, וטיסות, ומועדונים, והכל, אומר לה, תקשיב, הייתי זרוק הכל הפח, זה לא שווה כלום, ולהכיר אותך בגיל 20-21, ולהתחתן, ברוך השם, ולהתחיל את המשפחה שלי, ואת הבסיס שלי, ואת העומק של החיים, וכל כך. אני מבין את זה, כי אתה יודע, אני משם, אני מגיל 15, והתחתנו בגיל 22, בגיל יחסי צעיר, אבל זה מדהים, גיל מדהים. וזה כיף גדול, ובנינו משפחה, שזה הדבר הכי חשוב, אנחנו נהנים. וגם זה כיף שהילדים שלך חוו אותך משחק. נכון.
אחי, הבנות שלי מה ראו אותי? זהו, אז לפחות, כן, אצלי הגדולים בעיקר ראו, יש לי 18 ו-14, אז תודה. סיימא, הם חוו אותך באמת. הבת שלי שרה נולדה שאני הייתי בגולדנסט, 17-18, הייתי אישה, הייתה בתינוקת, ואז ראו אותי קצת בארץ, פעם במשחק, וזהו. קצת פעם, כן. זה עצוב לי, כאילו, מה זה עצוב? לא, לא, אתה כאילו אומר, יאללה, חבל לא ראו אותי, כן. ברור, שהוא ראו אותי בסך הכי. אני מבין אותך, כי זה כיף, זה כיף, הייתי מפקיע שערים ולראות את הילדים ביציע איזה כיף זה, ברור, מה, חבל הזמן. אחי, מה זה אוהב אותך? לא, תודה. הצניעות שלך והשקט שלך. הדדי, אתה יודע שאני מעריך אותך, אתה... מי מנצח כשאתה משחק עם שלום בטניס, מי מנצח? שלום בדרך כלל הוא הזוג שלי. אה, כן, זוגים יחד, אוקיי, אוקיי. כן, כי אם לא אנחנו נריב, אז אנחנו ביחד. הוא תחרותי, הוא תחרותי. שלום תחרותי ובחור זהב וגם מוכשר בכל, אתה יודע. גם בכדורגל, גם בטניס, חוויה. אוהב אותך, אחי, תודה. תודה, תודה רבה לך. תודה.